שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, ה-13 למרץ 2016, שבוע טוב, היום הירח עדיין בשור, אנחנו מתחילים את היום עם משושה ומשולש לצירים, זמן של הרגשה כיפית ואנרגיות שזזות באופן חיובי קדימה וזה טוב, ואז הוא עושה משושה לשמש וזה בכלל זמן חיובי ונעים. אבל אז מהצהריים, פחות או יותר משעה 12 בצהריים, הוא הופך לירח שחור, והוא ממשיך ככה עד 11 בלילה. אז מ-12 בצהריים זה זמן שהוא יותר מינורי, צריך לדאוג לקיים, לא להתחיל דברים חדשים. וככה זה נשאר עד השעה 11 בלילה, ואז הוא נכנס לתאומים ומביא אנרגיות הרבה יותר ככה מוכניות, מילוליות, מהירות. מוציא את השור ככה, מנער אותו קצת וגורם לנו לחשוב על דברים ולדבר על דברים ולרוץ קדימה ולהתעניין ולהסתקרן ולהשתעמם מהר גם כן. וזה מה שיהיה איתנו ביומיים הקרובים. כשהוא נכנס לתאומים הירח, אז הוא גם נכנס למרובה עם ונוס ובמולות למרס. זה יוצא פחות או יותר ב-12 בלילה, זה כבר מאוחר, אבל עדיין רציתי לדבר על זה כי זה זמן רגיש במערכות יחסים. יש גם בשמיים כרגע את מרס בקשת שהוא עומד במרובה לוונוס. אנחנו חייבים שיהיה לנו סבלנות כרגע במערכות יחסים, לשים לזה לב, לא להיות עם פתיל קצר עם האנשים שסביכם. אז זהו, אני מקווה שיתחיל לנו שבוע טוב, תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.